אולי על מוות קצת יותר גדול, יותר גלובלי, יותר קבוצתי, קהילתי, פלנטרי, יקומי. זה שיר אימה קוסמית לילדים אלימים, ככה אני חושב עליו ביני לבין עצמי. הוא נקרא שיר הפלנטה המתה. זה מין שיר תיאטרלי בשתי מערכות נגיד. הקשיבו ליללות מהרקיע, זו פלנטה מתה בוערת בשנתה. האם תעיזו להגיע אל פניה היפות חרוטות הבעתה? יצורים וישויות סבבוה בלילות עד ששרה את שירה מתוך חלום הבלהות. וכל ילד שבקע, כל אפרוח ראש סיכה, שרים את הפזמון גם לבד גם בהמון. כי יודעים הם שאייל יש כוכב עם ביש מזל, ממלמל מתוך הלימבו את מה שצרים עושים בו, והוא שר. ככה הכוכב הזה שר. אני מרחף ביקום השחור, מתענג על השמש נותנת לי אור, מרבצים של זוהריום, נצנץ זהבית, שדות של פריחה בשמיים שווית, על עצים מקפצים זרבובים עם כנף, מחפצים צלמונית בין ענף לענף, כולם חלק מרשת, זרבוב בלוב קרנן, חיים את חייהם כמו הענן, שעשוי גב שישים, מתלכדים לפתיתים ושולג לקרקע על ראשי הילדים. הוא למעלה, למטה, זה לא משנה לו, אם כאן או אם שם, הוא דבר משתנה. ככה היה עד שקם לו זרבוב והכריז בפני עם, דבר לא חשוב מלבדי, ואני הוא עצמי עם גבולות, וכל מה שאיני הוא חסר מעלות. ופרה ורבה והחריב את כולי, וחרץ בקמתים והיה בעלי, וכל מה שליופי לחוסר שימוש החריב או שחת ותלה לייבוש. מאותו יום אני רק פלנטה גוססת, קוראת בחלום לאחות מהססת. אל תחכי שיבואו צרייך, חכי בם כעת, חכי מהרייך. שרפי הם הטביעי, חרפי הם רעב, עד שלא יישאר בך לא אם ולא אב. הקשיבו ליללות מהרקיע, התשמעו ההמרדה, הקריאות להשמדה. זה הזמן את הפלנטה להטביע ולשרוף אותה כמו את אחותה היחידה. כך משננים כל דור ופותחים את הנצרה, אם למות אז בגדול, במלחמת אין ברירה. זה אני מול היקום, וגם אם זה סוף עגום, לפחות זה בענק, אמר הילד ונחנק.